אז מאחר והלו"ז תוך כדי השתנה לנו, אז אני אקצר בדברים, בטח כשיושב למולי רבי ומורי אהובי, חברי הרב שמואל אליהו, ראש העיר צפת ורב התנועה, אז אני מתכבד להזמין בהתרגשות גדולה את הרב שמואל אליהו. שלום לכולם. שלום. ברשות יונתן אחי יקר, אסתר יקרה, שלמה נאמן ראש המועצה, יהודית ונדיה, ואתם אשריכם, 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 אשריכם ישראל. כששלמה אמר שהמקום הזה הוא מגדל עדר, עברה בצמרמורת. לא ידעתי. אתם יודעים שבתרגום כתוב שפה עתיד יתגלות משיח באחרית הימים. אז יש פה מקום מיוחד, בחרתם מקום טוב. בחרתם מקום טוב בשביל לחזק את המאבק על ירושלים. אתם יודעים כולכם שירושלים בעיניים של כולנו זה בתים וכבישים, ירושלים זה גשרים ומשרדי ממשלה, אבל כל אחד מבין שירושלים זה לא רק אבנים. ירושלים בעולם כולו זה סמל של צדק, סמל של אמת, של אמונה, של ערכים, של עוצמה, של קדושה. ירושלים זה סמל של מלכות, וזה לא רק סמל. את ירושלים כובשים בסופו של דבר באמצעות הערכים האלה. כולנו ראינו איך בפרעות שהיו בחודש האחרון, גם אלה בעזה וגם אלה שבלוד ובערים המעורבות, לצה"ל ולמשטרה היה כוח לנצח, אבל הם לא ניצחו, לא בגלל שלא היה להם נשק, בגלל שלא היה להם מספיק אמונה, לא הייתה להם נחישות, לא הייתה להם אמונה בצדקת הדרך, לא היו להם מספיק ערכים. יש מספיק כוח לצה"ל, אם הוא רוצה, למחוק את עזה בכמה שעות. צה"ל יכול להכריע את המערכה. מה שחסר לו זה אמונה. ואנחנו פה נקראים להוסיף אמונה. אנחנו פה נקראים להוסיף עוצמה. אנחנו פה נקראים להוסיף מלכות. ואני רוצה לומר לכל מי שיושב כאן עכשיו, משהו קצת מקבלה, אמנם אתם צעירים, אבל זה דבר שתוכלו לקחת את טעותכם ולהתעצם ממנו. כתוב בספרים
אל תגעו במשיחי ובנביאי אל תראו. שואלים חכמים, מי אלה משיחי? יש משיח אחד, מי זה משיחי? אומרים חכמים, בתוך כל אחד מאיתנו יש ניצוץ משיח. אם הוא קבוי בתוכנו, הוא קבוי גם במלכות. אבל אם הוא מתעצם בתוכנו, מגיע מלך המשיח. מלך המשיח נמצא בתוך כל אחד מאיתנו. אם אנחנו פחדנים, הוא לא מתגלה. אבל אם אתם מתעצמים, מתגלה מלך המשיח. אם אנחנו מתעצמים באמונה, מתגלה מלך המשיח. אם אנחנו מתעצמים בתוכנו, בלב שלנו, זה בא. אבל אם אנחנו נשב בחיבוק ידיים ונצפה שהוא ייפול לנו מן השמיים, נצטרך לחכות יותר מדי זמן. אנחנו בכנס הזה נדרשים להוסיף בתוכנו אומץ. כן, אני רוצה לתת לכם דוגמה שכל אחד יכול לחוש אותה. אתם יודעים, את צפת, את ירושלים, את חיפה, את תל אביב, בית השח, כבשנו במלחמת העצמאות בלי נשק, כמעט בלי נשק, בידיים חשופות. ניצחנו 10 מדינות, 10 מדינות ניצחנו, בלי כמעט נשק, אבל עם הרבה אמונה, עם הרבה עוצמה, עם הרבה מסירות, עם הרבה חוכמה, עם הרבה תחכום, וגירשנו מהארץ למעלה מחצי מיליון ערבים. לאף אחד לא היו אז נקיפות מצפון, אולי זה לא בסדר. כולם הבינו, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. ואם נשאיר אותה בידי שלטון הפלסטינים, לא תהיה לנו מדינה ולא יהיה לנו זכות קיום. כמו שמסו פרעות בתפרשפי, בתפרשפיתת, בתפרשצדיקוו, הם ימשיכו גם כמו שהם עושים היום. אני שלום וכי אדבר אמה למלחמה. זאת התרבות שלהם גם בינם לבין עצמם. רק שאנחנו היינו נחושים, אז בכוח האמונה והעוצמה ניצחנו. גם היום את ירושלים נכבוש בכוח האמונה והעוצמה שבתוכנו. ואנחנו אמורים ביום הזה להוסיף אמונה ועוצמה. זה לא השאלה בנתניהו, ולא בממשלה כזאת או בממשלה אחרת. בסוף ממשלה היא בבואה של העם. אם העם הוא מלא עוצמה, הממשלה תפעל בעוצמה. וזה התפקיד שלנו. אני דיברתי הבוקר עם יהודית ונדיה, וסיפרתי להם שכשאני מגיע מצפת לירושלים, אני עובר בכבישים מאוד מרכזיים, ברוך השם, ארץ ישראל נבנית. אבל אתם יודעים, על כל גשר יש שלט של תנועות השמאל, שכל אחד שעובר בכבישים הוא רואה גשר ועוד גשר ועוד גשר ועוד גשר. זה יכול להיות השטן נגד נתניהו, נגד יהודה ושומרון, נגדכם. וכך באמצעים פשוטים ישנם אנשים שמנסים לשנות את התודעה הלאומית ולייצר איזשהו תחזית כאילו זה כל העם.
אני רוצה לקרוא לכולנו היושבים כאן ולומר, המשימה הבאה שלנו צריכה להיות לכבוש את כל הגשרים במדינת ישראל. שכל אחד מאיתנו, בכל מקום שהוא, ידאג לכבוש את הגשר של יד הבית שלו ולתלות שם שלטים, אוהבים את ירושלים! מכילים את הריבונות! ירושלים לעד ולתמיד, כדי שהמסרים שלכם יכבשו את כל העם. זה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו לקחת את האור שגדלנו בו, לא להשאיר אותו כאן במסגרת הנעימה הזאת בתוכנו, אלא לדאוג שהוא יהיה בכל עם ישראל, וזה ביכולתנו. אז נערים ונערות, אתם שבעזרת השם תהיו המנהיגים הבאים של עם ישראל, אני רוצה לברך אתכם. אתם רוצים ברכה? אתם רוצים ברכה? אז אנחנו נעשה כמו שאנחנו רגילים, שכולם יעמדו. וכל אחד מאיתנו יברך את מי שלידו. בנים, תברכו, שימו שתי ידיים על ראש חבריכם. בנות, כל אחת, ששים שתי ידיים על ראש חברתה. אני אברך אותך, בטח. ולברך כולם יחד, עם בלב, בעוצמה, בכל החיות, עם כל הנשמה. לברך מי שברך. אבותינו, הקדושים והטהורים. אברהם, יצחק ויעקב. משה ואהרון. דוד ושלמה. מי שברך אמותינו, הקדושות והטהורות, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את, נו תברכו, עודד בן יעקב. עודד בן יעקב, בשכל טוב, בהצלחה, תביא אור, ברכה, בהצלחה לעולם כולו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. מי שברך את הרב היקר שימשיך להפיץ תורה ולהאדירה ולהיות מצפן מוסרי לעם ישראל. אמן, תודה אחי היקר. וכן יהי רצון ונאמר וואו, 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 וואו. איפה הילה וטקין? איפה הילה? טוב, וטקין, התשלום אליי, אני מוותר עליו, קיבלתי ברכה אישית מהרב שמואל אליהו. נוער יקר, אני לא יודע אם הם הבנתם מה קרה פה כרגע, אבל יש רבנים שעולים ומדברים ונותנים רוח, ויש כאלה שנותנים רוח ושיעורי בית. הרב שמואל אליהו לא רק שנתן פה רוח גדולה, אלא נתן לכם שיעורי בית לרשת את כל הגשרים, והוא אפילו כבר כתב לכם את הסלוגנים. לא יודע אם הבנתם ממישהו כתב, נשאר רק להדפיס ולצאת לגשרים. תודה הרב, תודה רבה.